וסייעתא דשמע המשיכים סימן קלמד בייז, סעיף בייז. למדנו בסעיף הקודם שהאוילום מסקיים על אמיר אז קדושא דה סדרה. וכיוון שזה כזה חשוב, לכן אומר המחבר אוסו לאודום לא צייס מביסא כנסס קוידם קדושא דה סדרה דהיינו קדושא הסובלציון. אומר המשתברור לפי מה שביארנו בסעיף הקודם, שנכון להדר לומרם בציבור לחשוש לשיטה שרק בציבור אפשר לומר קדושא זו, אז ממילא צריך להיזהר. שלא לצאת לפני שהציבור אומר זאת, אפילו אם רוצה לומר בפני עצמו, אם לא יגיש עסתך, כי יכול להקל, לומר זאת בעצמו לפני שהוא יוצא, ולא להמתין לציבור. ולהי בסימןוני כתב משתברו, שצריך לשמוע, כדי שמע דולנו לפני שהוא יוצא, וכמו חמס מחופי מובהר, שצריך להישאר מאותר בתפילין, עד אחר קדיש אלם שאחר ולציון. במקומות שנהגים לומר קדיש יוסם, יכולים אחר עלינו, טוב שלא לחלוץ עד אחר קדיש יוסם. וכותב הגר"ח קניאבסקי בספר אוכסיואישו ירגיל האדם את עצמו להישאר בבית הכנסת עד גמר כל התפילה והקדישים אלא אם כן צריך לצאת באקראי ומסיבה נחוצה. אם מחזירים את ספר התורה לאיכל ודאי אם באמצע אובלציון כתב בשבט הלוי שלהפסיק להפסיק בשביל לומר את הפסוקים שנוהגים לומר בעת שהם מלווים את ספר התורה לאיכל כי אמירת מיר... פסוקים אלו זה רק מנהג ואילו אמירת אובלציון זה מדיניה. הגו מוסיף ארמו ואומרים אחר סיום התפילה עולינו לשבח. זה כנוסח אשכנז שמיד אחרי קדוש הסבולוציון עולנו לשבח לפי נוסח ספרד אז לפני זה שיר של יוים וקווי כמו שנראה בהמשך. ואומרים זאת מעומד ואיזוהר לאוי מורה בכבוד. מביא המוגנבור מהארי ז"ל שיאמרו עולינו אחרי כל שלושת התפילות ולא כמו אלה שנהגו שאחרי מינכן לא אומרים. אחרי נהגין במדינתנו מלבד בתי כנסיות גדולות שהמנהג שנתפללים מאירים מיד אחרי מינכה סמוך למנחה, אז לא אומרים עולנו אחר גמר תפילס סמינכה, כי עולנו שיאמרו אחרי תפילס סמיירים עולה גם על מינכה. בנוסח של עולינו יש כמה נוסחאות, ואין נשנות שום נוסחה כי כל נוסחה יש לה יסוד. למי שנוהג לומר עולנו סמוך לוולציון, כנוסח אשכנז, ומתפלל בציבור שנוהגים לומרו בסוף התפילה, או להפך אז מובא כמה גדול לזמננו, שהיא נעה כמנהג הציבור שבו הוא מתפלל. אם הוא טעה ולא נעה כמנהג הציבור אלא אמר עולנו סמוך לבוא לציור, כמו שהוא רגיל, הוא לא צריך להפסיק החקר באמצע אין כלוקינו לומר עולנו שינית עם הציבור. אומר המשתברו, יש לומר עולנו באימה ובהירה, כי כל צבא השמיים שוימים, והקדוש ברוך הוא אימד עם פעמליו של מעלו. וכולם עינים ואימרים אשרי יום שכוך אלוהי, אשרי יום שהשם אלקוב. מוסיף הרבו, וכשמגיע בתחילת עולנו אומרים, כשהם משתחווים לא אוהב ולא ריק, ומספר אלים אל, אל אל לא יהיה אישייה. יפסיק מעט כהירים שמה, ואנחנו כהירים משתחווים. שלא ייראה כאילו חס ושולם, שגם אנחנו, ואנחנו גם כמו אלה הקודמים. אלא לא, אין אל משתחווים מתפללים לאל לא אישייה, ואנחנו כהירים משתחווים, והקדוש ברוך הוא. וכשאומר אנחנו כהירים, אומר המשתבורו, שצריך לכרוע בשעת מעשה, שלא יהיה נראה ככה יפה חס ושולם. המקור הוא מספר עמק ברוכו, שם הוא כותב שאם הוא לא קורע, אז הוא מוחזק שקרן ומאיד את השוקה בעצמו, כי הוא מעיד שאנחנו קורעים, והוא לא קורע. ואפילו שמבואר בשולחנו וכלי ה' מקי"ג, שאין לכרוע אלה המקומות שתיקנו חכומים, כבר ביאר שם משתברו לו שזרק בו אי שדרך שבע רבי הילולין, מעין שער ארבעים ישתחוויה, אבל כשאומר ואנחנו קורעים משתחווים שעל עצמו הוא אומר, יכולו הוא הבייריית הם מביאים מהריזל שיש לכרוע או להשתחוות, השתחוויה גדולה. לו שואל יש עוד שאלה שהבוידא כותב ואנחנו כהירים איחרא קיר הגדולה בבירקוב, ואום משתחויה ממוידים צריך השתחוויה גדולה. מאידך הבן איש חי כותב שמספיק ארכנת הראש וקצת מן הגוף. ואם הוא בית הכנסת בשעה שהציבור אומרים עולנו, אז ראינו בסימן סמכי שצריך לומר זאת עמהם. אבל אם הוא עומד באמצע הפסוק כדי זמרו, כל שכם וכרשמר ברכוי שאו. לא יאמר עמהם כמו שמבואר בסייפון מיכה שיצחוק. המשך הסי בעזרת השם בשיעור הבא, עד כאן הדף היומי.